מה קורה חברים יקרים, היום אתכם קייזי ואנחנו בסרטון חדש של בלוקפוט, והיום אנחנו נעלה לבלים ונקנה פוקט להתחלה. אז אני עם חבר שלי פה, אוקיי בואו נתחיל. אז להתחלה של הסרטון אני אקנה פוקט, יש לך גם מספיק? נדמה לי קצת עידו קנה לי פוט. למה יש אותו משתמש? כן, הוא עוזר לי להתקדם. אוקיי, יאללה אני קונה. כן, הוא קנה. מה אתה יצא? יודעת מה הוא קיבל? מה? פרינג. יצא לי בומב. אתה רוצה? טוב. לא. מה תעשה עם בומב? ישים בתיק. וגם מהסרטון הקודם קיבלנו בודה, פשוט מצאנו על הרצפה. חבר שלי הסתגר. אוקיי, אני אלך לעולם שלי. אל תלך לעולם הקרח. יש לי עוד 4.5 שעות להשיג, שיהיה לי X2 מאסטר. מה זה? מלא ניבלתי שזה... דבר ראשון אני רוצה לקנות לי פה. אני לא יכול להיות ככה. זה אחר. או ג'אם. אני צריכה אור. אוקיי, עכשיו אני צריך צ'יק צ'ק להרוויח מאיפשהו כזה. אוקיי, נראה לי אני אשיג עם קווסטים וזה. בינתיים שום חרב לא השגתי, אתה מבין? כן. מה זה? אני רק על מה שקונים. אני אפילו זה לא. כשאני מרביץ... הייתי כאן באיבנט. ויש לי כאן ווייט קולר ברי. יש לך? כן. מתי יהיה איבנט? מזמן. מתי זה? האיבנט ההוא של הממתקים היה מזמן. נדמה לי לפני איזה שנתיים. איזה שנתיים? או לא יודע מתי. מצאתי עוד ווייט קולר ברי. נייס. זה אורה יפה בעיניי. כאילו, היא לבנה ובמה שלישה אתה יכול גם להפעיל אצל ריטינדרה. אחי, אני עוד מעט תוקף אותך. כאילו, לא. טוב, מה אכפת לי? 5,000. אורה, אוקיי. קניתי האורה. זה גם טוב שגם זה על החרב של הלייט, זה מביא אור. אוקיי, אני צריך לעלות לי עוד קצת. היום אנחנו נעלה ל-level 200. איזה level אתה לפני? או שבכלל אני מנסה להגיע לאנשים. 160. אוקיי. אם הייתי עם לייט יכלתי לחרוס עד שאני אהיה בים השני. אם הייתי אוכל בודה כאילו היה לי יותר לאט כי הייתי זז מאוד לאט. אתה מבין? בודה אולי אני אוכל בעם השני, אבל אנחנו נצטרך לעשות ריידים. נקרא לעוד כמה. אוי אוי, איזה לבלים? 90, בגלל זה לא מרד לי. מי זה? 6,000 בגלל זה. מה זה קצת? אוקיי, אני צריך עוד 2 ואני אהיה לבל יותר גבוה. העולם הבא שלי זה העולם הזה של ה-120 של הבוסים, נכון? איזה? עולם עם הבוס. איזה בוס? של ה-120.
אוקיי, אני כבר... כל קווסט מעלה לי ב9 לבלים. יופי. לא 9 לבלים, הלוואי. 3. עידו שם את הבית שלי בסקאי איילנד. לא עולה לך לבלים. עם המניאק הזה. מה הוא רוצה ממני? פשוט במציק. אני מוריד 144 דאמג' למכה. זה הרבה די. בערך, לא יודע. בינתיים הסטטים שלי הכי נורמליים שיש. איך אני אהיה נגד היתי? פשוט תראו אותי ככה, פאו. רק נדמה לי... קצת הסטטים שלי השתנו. עידו עשה לי על החרבות את הסטטים. שמסכן. בגלל זה הפרוט שלי יותר חלש. חסר לי לבל 1 ואני לבל 100, מה זה החרא הזה? יכלתי כבר להגיע עם בוס, אם לא... וואו. זה כזה קצת להוריד. כזה לא רגיל שאני מוריד כזה קצת. אוקיי. יאללה, אני רוצה את הלבל 100 הזה. אף פעם לא הגעתי להשתמש לבל 100. לא יודע, חוץ מהמשתמש הראשי שלי. לא הרגיש לי טוב, אני שצריך. ועוד בן אדם דגים בינתיים. אני לבל 101. אתה באי הזה עדיין? לא, אני כבר עברתי עולם. אני הבאי. אתה באי? אני באי קרח. כן, הכוונה בזה. אני עוד מעט עובר עולם. בלבל עוד 19 לבלים. לא, שתקל לשני אנשים דגים. אתה ועוד איש כתום. לא כתום, סגול. טוב. ראיתי יוטיובר פשוט שעשה. כל פעם נשאר לאיזה עולם. נגיד הלך לעולם האחרון. הרג עד לבל איזה 100. עם איזה בן אדם עם פורטל. פשוט הוא עשה ספיד רן. וכך כמעט את כל העולמות עבר. פשוט עשה סקיפ. במשתמש הזה עזרו לי קצת לעלות. אני פה עולה לבד. 150,000 XP כפול של 2. לא יודע, אני עולה למות ככה. זה הכי טוב. אני מקבל מזה כסף. אני מקבל 5,000. יאללה, הרגת את הבוס? לא. אין לי עדיין את הקווסט. איזה תיבה. יש לי את הקווסט, בוא להרוג, בוא, יש לי את הקווסט. רק דיברנו. לקח לי קווסט אחד וזהו. אל תהרוג עדיין. אני אוריד לו דאמג' כי אני מוריד ממש קצת. יוריד לו קצת ממש. כמו שאמרת. ממש טיפה, אני שומע. זה קצת. איי. ואותי מוריד. לא, אבל אתה תוריד אותו תוך כמה מכות. מספיק שאתה תוריד לו כמה דמג' וזהו. הוא מחשב כלך. אאו. חייב לשפר לי את החיים. רפאל, אנחנו חלמה כדי ללכת להרוג אותו שם. טוב. פשוט עליתי 5 לבלים. כי אני חייב לשפר לי גם את החיים. שכחתי מהחיים. אתה בא? כן.
אתה יודע איזה אני איתי בגלל מה שאתה עשית? אמרת אם זה אליי, אתה נותן לי. אבל לא ידעתי שזה בניסיון הראשון. בוא, בן אדם הזה, יש פה מישהו מהעם השלישי פשוט. איי! פשוט מחסל אותו! פשוט מחסל אותו! ניסל? איי, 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 בוא נדבר על זה, בוס. אני מאוד רוצה את החרב שלו. אני צריך את המכה האחרונה. קיבלתי את החרב! טוב, יס. אצלי יש ווייט קולור ברי. פשוט יצא, רציתי לרשום לו תודה על העזרה. טוב, אני הולך להמשיך. עכשיו יש לי סוף סוף חרב נורמלית. אני הולך להרוג בסים. טוב. סוף סוף השגתי את החרב הראשונה שלי. יס. הוא פשוט, הבן אדם ממשיך לדוג פה, לך תדוג איתו. אני צריך למה אתה משאיר אותו לבד? תתבייש. פעם שעברה הוא הביא לי לבלים, מה פתאום הוא לא מביא לי? זה מוריד קצת. היה לי פרמנט בלייד רק מטרייד. יש לך פרמנט בלייד? היה לי. במשתמש. אין לי בפרמנט אפילו רוקט. כאילו מי ירצה לקנות פרמנט רוקט? חוץ ממי שקונה את כל הפרוקט עם פרמנט כי הוא רוצה. קצת יש לי. יש לך, אז יהיה לך מי ישמע פרמנט רוקט. יש לי במשתמש הראשי פרמנט בליזארד ורוקט. מה אכפת לי? היה לי שם אימפריאן קיצון. אבל אני קניתי ואתה לא קנית, אתה קיבלת בגיף. יש פה עוד פעם בוס. רפאל יש פה עוד פעם בוס. איזה? הייתי. להרוג לבד. טוב. אבל. הנה אני עושה קווסט והורג אותו. לפנות הביא לי 5 לבלים בערך. תמות! יאללה. אוי אוי אוי, כמעט שנפקתי עליו. בינתיים אני עוד מעט, הוא כבר חצי חיים, אני כזה מהר הורג אותו. On the beach, אריאל. מה? רוצה לים השלישי? קוריאה, גם אתה לא יכול. יש לי תמיד שצריכים איזה 5 שעות לשוט רק כדי להגיע לשער הים השלישי. שמשמם. מי ירצה להגיע לים השלישי? שהוא לא מספיק שאתה הורג מישהו אחד, אתה כבר בים שני בערך. לא. לא. מספיק שאתה הורג שם כמה. אבל הם מורידים כמויות. תמות! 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 יש! איזי! זה היה לבד עוד. בלטף אחד. אוקיי, קיבלתי אותו משהו? כן, יופי. אני לבל 117, עוד 2 לבלים, עוד 3 לבלים. יש. חסר לי בערך עוד 20. מה 20? לפרוט.
אני תמיד כאילו, איכשהו נשאר לי כסף. כי אתה עושה משימות. נו, ולמה אתה לא עושה משימות? אני ממליץ שאתה תהיה באותו איתי. למה אתה רוצה שאני אהיה באותו אי? שנעלה ביחד. אז אתה מחכה שאני לבל 160. כן. אז אני בואו... 162. טוב. אז בינתיים אני הורג בוסים. של כסף. גם נכון. שאני אפילו לא אגיע ל-200, אני אפילו אעלה יותר. אני עובר עולם. לאיזה עולם? אני עולה לעולם של 120, אתה רוצה? מה? אני בעולם של 120. אני אהרוג מהר את הבוס. לא, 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 אני רוצה להרוג אותו איתך. לא, איך קוראים לו? סף. כן. אבל בוא לעולם שלי, בוא נהרוג את הבוס. כאילו, לא, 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 אני צריך 10 לבלים. תן לי איפה אתה? אני הולך אליו. אני לא יודע איפה זה. פעם היה לי הבית, אבל מישהו ביטל לי את הבית. זה של המרין פורטרס. אני יודע איפה זה. איך קוראים לזה? אחי, יש פה גריי בירד. מה? מזדמן כל שעתיים. יש פה בוס הזה. הבוס הזה. הבוס הוא בלעוס. פשוט שחקן לייט בא לפה. נשאר לי בערך בוס אחד. פשוט מישהי מיקסינג בא ועזר להרוג אותו. תפסיק. הרג אותו תוך כמה מכות. תמות, יש, הרגתי אותו. אוקיי. אני כבר על 200 מאסטרים. לא 200 מאסטרים, 200 סטאטים עם לייט כבר. אולי אני אסיים פה את ה... אני יכול לקנות מפה. יקר. כאילו 50,000 זה קטן. טוב, אני הולכת. פשוט יבוא לקנות. רפאל. מה? יש לי גלימה ב50,000. כל הכבוד. בלייק. אוקיי, בוא נשים יו. אני מטשקה. אני אלך להרוג את יתי. אני כבר עברתי. מה זה? בשביל לקנות פרוט, אני צריך לייט דחוף. פשוט מישהו הרג. פשוט אני אעשה סקיפ. אוקיי, אני מוריד 189 דאמג', נראה לי זה בגלל הגלימה. למה כולם רוצים את הבוס הזה? כאילו, מה? אני לא מבין, מה הבעיה? איזה קצת. הייתי מביא אותו כמות. קווסט רק ביום השלישי, קווסט תרגיל, שה-NPC מביא יותר כסף. אבל הבוס מביא יותר. או שתמיד מביא יותר. עוד 2 דקות אני אספיק לעלות. למה מחכה פאקינג לבוס הזה? למה משעמם לו? למה עד כדי ככה לבן אדם משעמם שהוא מחכה לבוס? הוא פשוט עושה גיידינג.
אני גם עולה ככה יותר מהר לבלים כשאני לא יודע NPC מאשר פשוט לעשות מה שאתה עושה פה. לדוגמה, כאילו, זה שתדע זה לא טוב. אתה יודע כמה זמן לא השתמשתי בלייט? כמה? בגלל שבמשתמש הראשי שלי אני עם דואו, נכון? והייתי עם פורטל, אני כבר במשתמש הראשי שלי בערך שנה לא משתמש בלייט. ופה אני משתמש בלייט. ויש לי גם בודה בתיק. אתה מבין? היום אתה יכול לראות פה את הבוס, אז אם אתה רוצה אתה יכול לבוא. הוא מביא... אני לא יודע איפה זה. אני יודע את השם של האי, נו. אבל את המיקום לא יודע. אתה יודע איפה זה של המרינים? ואיפה זה של המרינים ש... עם הטירה הגדולה. ואחרי זה מאחורה יש טירה גדולה. יש לי קווסט חדש. רפאל, באיזה עולם אני עולה לעולם שלך? רפאל? אחרי שאתה משיג את הבוס. 150 פלוס. אני לג'ונגל. לקנות פרוט. אוקיי, תגיד מה זה. אתה כזה מסכן שפרצו לך לשנים אחר כך 5. אני מחכה פה לב. יותר נכון שפרצו ואחר כך מחקו. אני פשוט מחכה לבוס. להגיד לך איפה, תשמע, אתה אלך לזה של המרינים, אחרי זה תלך קדימה, אתה תראה טירה. ופשוט תעוף לשם. זה העולם שלי. והבוס מזמן עוד 10 שניות. 10, 9, 8, 7, 6, יש לי 5. לקנות פרוט עוד. אתה רוצה כסף? יש לי כסף. אני רוצה לקבל ממנו את הגלימה כי היא טובה. לא יודע אם היא יותר טובה משלי, אבל היא כן טובה. מה? כבר על חצי חיים כמעט? לא, אני מבזבז עכשיו באונטי, לא. רציתי לא לבזבז באונטי בחיים. הוא על חצי חיים מתי? בשוק, מה זה החרא הזה? משחק מכור פשוט. איך אני מוריד לו כזה הרבה HP? והוא מוריד לי כמויות של HP. תוך כמה מכות אני מת. אוקיי. יופי, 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 יופי. קבום. יופי. והרגתי. ולא קבעתי לי. זה בולשיט. זה מזל נח. אני חייב לשפר את החיים. אני אעבור סרטים בשביל האוקטובוס, כי אני רוצה גם את הכלימה שלו. מוק. שמסכים. חרא שיטה. חרא של שיטה. לא יודע, לא, זה לא ספציפית כל הזמן צריך לצאת. רוב הפעמים. רוב כזה. רוב הפעמים. פעם באף פעם. לא לי יצא מזה המון פרוקטים מהשיטה. אני ראיתי את הטריק הזה, ניסיתי מלא פעמים. פעם באף פעם. זה רק אומר, אצלי בשרת עוד שעה מזדמן גריביר, הבוס הזה, של לבל 700. חמש אנשים. אם יש 5 אנשים זה אומר שבקושי הרגו בשרת כלום. משהו חדש. לופי. הגלימה שלו די טובה. הבוס פשוט. הוא פה בכלל עוד 4 שעות.
מתי הספקת? זה של 700, פה הוא 4.5 שעות. אנחנו לא נצליח להרוג. כל השרת יבוא לך. זה אולי מקסימום לבזבז את כל הבאונטי. כל השרת יבוא להרוג אותו. אז תשכח. אפילו זה לא יעזור. למה? ואם ייכנס איזה מישהו בלבל על... סתם. בלבל 688. לא הבנתי. מישהו בלבל 364. הבנתי. מישהו בלבל הבנתי. 252. הבנתי. אין סיכוי, הבנתי. אבל בכל זאת אני אומר שרתים. אני אומר שרתים כי אני רוצה להרוג את הבוס. אוקיי, יש מישהו בשרת על... לא משנה מה יצא. יש מישהו בשרת על... 3 מיליון באונטי. אוקיי, לא משנה, והבוס פה ב5 מיליארד. אסור לבזבז דקה אפילו על... יש לי... יש לי X2 XP ואני לא רוצה לבזבז. פה עוד כמה זמן... פה 1.5 שעה. פה דקה הבוס מזדמן, הבנתי. פשוט צריך להיכנס לשרתים בקושי שחקו כאן. או 4. אוקיי. אוקיי, נכנסתי. 3. לא, הורג אותו. כמורה. בוס, חכה. רק התחיל. כמה ניסיונות ולא יוצא לי את החרא הזה. מישהו יכול להסביר לי למה לא יוצא לי את הגלימה הזאת? לא יודע. אני לבל 145. בוסקי פשוט רוצה PvP. איזה לבל הוא בכלל? פרקתי. הוא לבל 332 ואני הורג אותו. סיכרוע. אריאל. מה? בינתיים אני אחליף את המוד לשרת. מה? אופסטה גרסה. יש כבר שרת אבל. לצאת. בלי כלום. יש שרת אבל. יש לנו שרת שווה 24/7. תמות. כל החבורה. יש על קטע. בואי פחמורי. תמות. פוי. בגלל חרד, עכשיו אני צריך לחכות כמה זמן. פשוט תעוף למעלה. בוא נראה מה יש פה למעלה. ויש פה כלום! מה הסיכוי? כלום! פיו. רפאל, מה את חושב? היום אני נגיע ללבל 300? כן. אוקיי. אוקיי. הבוס פה, נייס. ומישהו בלע אותו.
או שמן... החפירות האלה? יש לכם מה? מה זה החפירות האלה? במה? אתם אומרים ב-1.21.1. יש לנו שרת, המפגר, יש לנו. אני רואה את עכשיו אתה... וכאן אתה... גרסה שנייה שאתה אומר. גרסה של השרת... 26.1.2. נכון. קיבלתי את הגלימה, לא מבין למה לא יוצא לי. רפאל, אני בעולם שלך. אני בעולם שלך. כנס אליי. אתה נכנס? רק שנייה אני אכנס לשרת. אני מתנהל מלא לבלים. לעקוף אותך. אוקיי, הנה זה המשתמש שלי. הנה, חיי רבות, הכל יש. הנה, אני אפילו עם טוב. אם מחפשים אותי בבלוקספוט אפשר למצוא אותי. לא יודע. עידו הוסיף את עצמו לחברים. במשתמש הזה. אוקיי, יש פה... זה נותן לי קצת בליח. עידו שבל כמו לא יודע מה. אז הוא החליט להוסיף את המשתמש שלו. אוקיי, והאנפיסים האלה פה. כי הוא רגיל בים הראשון לפרק את כולם במכה. אני גם רגיל. כאילו, עכשיו אני פשוט מתחת, מה? אני לבל 150, והסרטון, אני סרטון חצי שעה. אתה מבין? רגע, מה? יכול לקבל עכשיו כוח חדש. אני עכשיו אקבל כוח חדש של הפוק. יאללה, בא לי בכוח. יש לי כוח חדש. בום. אריאל. מה? איזה לבל אתה בכלל? 150. אז איך אתה הורג אותם? אז אני יכול להרוג אותם. אבל הקווסט זה לא הם. זה הם, יאבא, זוז. אני יכול להרוג אותך. יפה, עכשיו אני יכול להרוג אותך. זוז, תן לי לגמור את הקווסט. אז רואה, אני יותר חזק. יש לך את הגלימה. נו, בעיה שלי שלא קנית. אני אשם. אתה כאילו, אתה עוזר לי או מנסה להרוס? רוצה לעזור. אז תגיד. רגע, בשביל דארק מאסטר, אוקיי, הבנתי. אני בקיצור עוזב את העולם הזה בלבל 200. אני אגיד לך כך. בום. למה? זה כל פעם שלח לי? זהו. אתה יכול להסתדר לבד. אתה יודע שאני יכול להסתדר לבד. יפה. אני צריך להרוג פה. אתה לא. זה הקווסט של הלבל שלי. אז אתה רק בא אלה שמאחורה. בוא נעשה חצי חצי. סגור? כן. או שפשוט כל אחד יעבור שרת, אתה תעבור שרת. חצי
מה הבעיה שנעבור שרת? זה יותר קל. מעדיף כבר לעבור שרת. אוי. שתיקח אותם ביחד. יש לו איזה באג שהוא לא מוריד לי משהו. אני זוכר שהיה למעלה איזה NPC שאפשר לעשות לו איזה משהו. הנה הוא. טוב. אני do not ready. אני כאילו מה? איך אני אמור להיות מוכן רק בלבנים שהייתי איך אני צריכתי לקנות את זה. לא מבין תקן. רוצה נעלה למעלה אחרי זה נערוך את הבוס? טוב. לא יודע כמה HP נוריד לו, אבל נוריד לו. מה שכן אני יודע שיביא לבלים. הוא הביא המון לבלים. לא קצת. זה משתמש השני הכי טוב אצלי שהוא הלבל כנראה, כי אין לי שום משתמש בלבלים כאלה. כאילו אין לי שום משתמש בלבלים. ואין לי גם פרוקטים כאלה. לייט זה הכי טוב להתחלה. ולי יצא לייט מהניסיון הראשון. אתה בא להרוג את הבוס? שנייה, אני אסיים את הקווסט. עוד כמה? בן אדם אחד אני צריך להרוג. סתם. נהרוג אותו כי אני... איזה לבל אתה? 163. אני 161. יאללה, אני 164. אוקיי, אני עולה להרוג אותו. אני לא יודע מה איתך. אני כן אמות כמה פעמים. וכך שהם מקבלים לו בזוקה. בום. יש שם בין הגרני שראיכה בזוקה. מה? 2 דקות וכמה הבוס הכי טוב שם. בום. 4 דקות. אני פשוט אעשה פה בינתיים תיבות. בינתיים אתה בא. כבום. אין לי אנרגיה. סונן. כסף. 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 למה צריכים לעשות לסלוג? בשרת? כן. איזה שרת? איזה שרת? איזה שרת אתה מדבר? Survival. שלי? זה... בטעות נכנסתי לשרת אחר. פתח. אני משחק בו. יש פה צ'יטר. יש פה צ'יטר מסך. אתה בא, אני מתחיל להרוג את הבוס. יש מישהו... מי משחק בשרת עכשיו? איזה שרת? בשרת שלך. סורווייבל? יותר נכון. כן. לא יודע. אחד ירוק, אחד כתום. מה זאת אומרת? רגע, חברים. מה זאת אומרת אחד ירוק, אחד... יש לי שאלה קטנה. תלחץ על הטאב, איזה שם יש להם? אחד עשר. STR
בשער וואי מתחיל, והשני אורן. איזה שרת סורווייבל? כן. שנייה. טוב. אורן אמר הוא לא רוצה לשחק יותר בשעות. שקרן. טוב, בוא בינתיים לאוקטובוס. מה? הוא אמר שהוא לא רוצה לאוקטובוס. לשחק בשרת יותר. הוא משתמש בבזוקה. כבום. הוא משתמש בנגרן נשיקה איתה בזוקה. שיקופה. אוקיי, אני מבזבז עליו המון באים. אוקיי. זה היה אבל עם הרטייפי. בנימין. מה קרה? אורן. אחי, הוא אמר שהוא לא משחק בשרת. איזה שקרן. מה, הצטרפת לשרת כזה? בוא להרוג בו. מה? למה יש לנו סקינים כאלה? יאללה, בוא נהרוג את הבוס. בוא נהרוג את הבוס כבר. טוב. בגלל זה אתה כל שנייה מת? הל נא. בטוח שלא נבזבז את כל הבאונטי שלנו לפני שנהרוג אותו? אמרתי לו שהוא כאילו... לברוח! למה איפה הוא? איפה הוא? פשוט מרביץ לאוויר. איפה הוא? מה כן, הוא פשוט כאן. מישהו בלתי נראה מרביץ לי. פשוט בלתי נראה. מה? איפה הוא? הקר מסריח! אני יכול לעשות לך שיתוף. איפה הוא? יש מישהו מטורף. למה הוא לא עושה? הוא על חצי חיים הבוס על חצי חיים? הבוס על חצי חיים? בוס ערום! מה? הבוס ערום! הלה. כמה חיים הבוס? חצי בערך. יופי. איפה הוא? רק שאני יודע איפה הוא עוד. T1 HP. צ'יטר מסריח עשה אותי 1 HP. בום. איפה הוא? מה, צ'יטר? לא, הבוס, מה אכפת לי מהצ'יטר? פשוט מרביץ. איפה? למה אם הם וואלה לא קראו? כמה חיים הוא יפה? חצי. הוא לא פחות? תכף יהיה פחות. הוא בחלק הצהוב פשוט, בגלל זה. אני אמות לו את המון. אוויר. יאן. זהו, עכשיו הוא פה.
כאילו גם בנימין משחק עכשיו בשעה. והם אומרים לא, אנחנו לא משחקים. כאילו בנימין פעם שעברה לא רוצה. מה פתאום כשאורן משחק אז הוא רוצה? פאקינג זה לא הוריד לו אייס. פאקינג זה לא מוריד, אי אפשר לערור אותו. כמה חיים יש לו עכשיו? חצי. בום. רגע, אני פשוט שם. רגע. How can help me kill boss Sky Island? אוקיי. כמה חיים יש לך בכלל? בכללי. חצי. רבע. בכ- נשאר לו. פחות מרבע? איפה? אמרתי רבע. לבוס נשאר? כן. איפה הוא? אני כמו הבאם, עכשיו הוא לא ערום. אני כמו הבאם, אני לא רואה אותו. יורה למקומות רנדומליים. מה זה הבאם? איפה הוא? הרוג אותך באוויר. איך הפאקינג אתה לא רואה אותו? אני לא יודעת, פשוט אני יורה לאן שאתה אומר. האימבונים שלי לא עובדים עליו. יש! הרגנו, ולא קיבלתי על זה כלום. אין לי כוח. אני פשוט אלך. עליתי לבל. מה? אין. שיטר מסריח. אוקיי. טוב חברים, זה היה הסרטון להיום. אני מקווה שנהנתם, תירשמו לערוץ ושימו לייק, אז יאללה ביי.